אחרי שראינו את החידושים שהתווספו ב-C# 3, ראינו שהחידוש האחרון בעצם זה שפת לינק, או Language Integrated Query, ובעצם הרבה חידושים שהוסיפו, כמו VAR וכמו Anonymous Type ו-Extension Method, הוסיפו אותם בכדי שנוכל שיהיה לנו את לינק. לינק בנוי גם מחלק מהדברים האלה. אז אחרי שהכרנו את כל החידושים הקטנים האלה של C# 3, אנחנו יכולים לעבור ולראות מה זה לינק. אז קודם כל, לינק זה סך הכל שפת שאילתות מובנית בתוך שפת C# שמאפשרת לנו לבצע שאילתות על קולקשנים ועוד על כל מיני דברים נוספים. קודם כל, מה זה שאילתה? שאילתה זה בקשה לקבלת מידע. בקשה למידע. יש לי איזשהו קולקשן, גדול או קטן, לא משנה, ואני רוצה להביא חלק מהנתונים ממנו. איזה שהם נתונים מסוימים. אז קודם כל, בנו לנו סדרה של פונקציות, שהפונקציות האלה הן פונקציות extensions, extension methods, שנבנו על סדרה של קולקשנים בסיסיים, או ליתר דיוק סדרה של אינטרפייסים בסיסיים של קולקשנים, ואז מימשו אותם בקולקשנים בסיסיים. לדוגמה, הוסיפו סדרה של פונקציות לקולקשן או לאינטרפייס iEnumerable, ואז מימשו אותם במי שיורש את iEnumerable, לדוגמה בליסט. וכעת אפשר לעשות שאילתות על ידי הפונקציות האלה עבור קולקשן של ליסט. אז קודם כל, בואו נסתכל על קטגוריות שונות שקיימות בלינק. לינק מחולק לסדרה של תתי קטגוריות. קטגוריה הראשונה נקראת Link to Object. Link to Object סך הכל אומר שניתן לבצע שאילתות לינק על קולקשנים. זה Link to Object. זה בדיוק מה שאמרנו מקודם עם הפונקציות שאוסיפו אותם לאינטרפייסים הבסיסיים, ואנחנו כבר נכנסים לדוגמה ורואים איך עושים את זה. הקטגוריה הבאה של לינק נקראת Link to XML. XML זה סך הכל מידע טקסטואלי שבנוי על ידי תגיות שמתארות מה המידע. יהיה לנו איזשהו מודול נפרד או קורס נפרד למעשה על XML, ואז נבין יותר לעומק מה זה אומר. אז יכול להיות לנו קובץ עם סיומת XML שמחזיק לנו המון נתונים. הנתונים ב-XML יושבים בהיררכיה, מעין עץ כזה, ואנחנו יכולים לטעון את כל הקובץ ולעשות עליו שאילתות. הקטגוריה הבאה נקראת Link to SQL. Link to SQL זה פשוט מאוד ביצוע שאילתות על קולקשנים ש... חזרו או שהגיעו ממסד נתונים SQL Server בלבד, ולא מסוגל לבצע שאילתות על מידע שהגיע ממסדי נתונים אחרים כמו Oracle, כמו Access וכולי. יש לנו מסד נתונים שנקרא SQL Server של מייקרוסופט, ניתן לקחת את המידע שבו, להפוך אותו לקולקשנים שמגיעים ל-C#, ועליהם לבצע שאילתות. הקטגוריה הבאה נקראת Link to Entities, ובשם אחר נקרא Entity Framework. כאן אנחנו יכולים לבצע שאילתות על מידע שמגיע מכל מסד נתונים שהוא. כל מסד נתונים שיש לו משהו שנקרא Provider של ADO.NET, כלומר טכנולוגיה ישנה יותר שנקראת ADO.NET, אם היא מסוגלת להתעסק עם מסד הנתונים הזה, אז גם Entity Framework מסוגלת לבצע שאילתות על קולקשנים שחזרו ממנו. והקטגוריה האחרונה נקראת Link to Dataset. Dataset זה רכיב ששייך לטכנולוגיית ה-ADO.NET הישנה, שיכולה לגשת לדאטאבייס ולבצע עליו פעולות, והרכיב הזה מסוגל להחזיק אוסף של טבלאות אצלנו בצד של האפליקציה. עכשיו, Link to Dataset מסוגל לעשות שאילתות על אוסף הטבלאות הזה. מה אנחנו הולכים לראות כרגע בסרטון? בסרטון, במסגרת הסקופ של הסרטון עצמו, אנחנו הולכים להתעסק אך ורק עם Link to Object.
היא, אנחנו, יש לנו את הידע לגבי קולקשנים, אנחנו יכולים ליצור קולקשן, למלא אותו בנתונים, ואז לבצע שאילתות בשביל לבדוק כל מיני דברים שנמצאים בקולקשן. Link to XML שייך לעולם ה-XML, וזה קורס נפרד. Link to SQL זה טכנולוגיה כבר שלא נתמכת יותר על ידי מייקרוסופט, כלומר, אפשר כמובן לבנות דוגמאות בטכנולוגיה הזאת, אבל היא לא ממשיכה להשתדרג. Link to Entities מחליפה אותה, ולכן לא הייתי ממליץ להשקיע בללמוד Link to SQL, אלא Link to Entities, אבל זה שייך לקורס מסדי נתונים, וזה גם כן לא הסקופ של המודול הזה. ולינק טו דאטאסט כמובן גם שייך ל-ADO.NET ושייך לתחום מסדי הנתונים, לכן ניתן לדבר עליו במודולים אחרים ששייכים למסדי נתונים. אז בואו נצלול ונראה כל מיני דוגמאות שקשורות ל-Link to Object. דבר ראשון, בואו ניגש ונבנה איזושהי מחלקה שנוכל לפי המחלקה הזאת להגדיר איזשהו קולקשן. ניקח מחלקה מאוד מאוד פשוטה, בואו ניקח מחלקה שמתארת לנו נקודה אחת, point, והמחלקה הזאת היא מכילה x ו-y. כמו כן, יש לנו פה איזשהו סיטור, אפילו אפשר בלי סיטור כי יש לנו את הקונספט של object initializer, ניקח אבל toString. נחזיר כאן string נקודה format של x ו-y. ויש לנו מחלקה שמתארת נקודה במימד. אחלה. אז אנחנו יכולים עכשיו לחזור וליצור לעצמנו איזשהו קולקשן של נקודות כאלה. נמלא את הקולקשן הזה ב-100 נקודות שונות. וניקח נקודות בעלות ערכים רנדומליים. אז יש לנו פה את x, ואת y. ויש לנו כרגע קולקשן של פוינטס שמאותחה לו בסדרה של נקודות רנדומליות לחלוטין. כל נקודה יש לה x ו-y, והערכים שלהם הם בין 0 ל-100, כולל 0, לא כולל 100. כעת אנחנו רוצים לבצע איזושהי שאילתה, זאת אומרת, בקשה למידע. אנחנו רוצים להביא את כל הנקודות שה-x, בוא נניח, יותר גדול מ-50. סבבה, איך אנחנו עושים את זה? אז אם אנחנו נסתכל, אנחנו נראה שיש בליסט המון פונקציות extension. אתם יכולים לראות את האייקון שראינו אותו בעבר לגבי extension method. גם כאן אנחנו רואים את המילה extension. וחלק מהפונקציות האלה זה פונקציות ששייכות לתחום הלינק. כל הפונקציות האלה באות ואומרות לנו, אנחנו מסוגלים לעשות שאילתות על הקולקשן עצמו ולהחזיר לכם נתונים. נתחיל עם הפונקציה הראשונה שנקראת where. פונקציית where אומרת לנו, תגידו לי בבקשה איזה, תנו לי איזושהי פונקציה בשביל שאני אדע איזה פריטים לבחור. where פשוט בוחרת לנו את הפריטים הדרושים. איך אנחנו בדיוק אומרים ל-where איזה פריטים אנחנו רוצים? הרי אמרנו כרגע שאנחנו רוצים לבחור את כל ה-x'ים שגדולים יותר מ-50. סבבה, אז איך בדיוק אנחנו אומרים את זה לדבר? איך זה יכול להיות שבנו פונקציה שיודעת לבחור מה שאנחנו רוצים? אז בואו נסתכל ונראה שהפונקציה מקבלת משהו שנקרא predicate. זאת אומרת שזה פונקציה
שמקבלת אובייקט פוינט ומחזירה בוליאן. אם היינו בונים פונקציה כזאת שמחזירה בוליאן ונקראת is x larger than 50, נקבל פה פוינט p ונחזיר האם p נקודה x יותר גדול מ-50. היינו יכולים לשלוח את הפונקציה is x larger than 50 לפונקציית where, ומה שפונקציית where הייתה עושה במקרה הזה, זה רצה על האוסף הפנימי, הרי פונקציית where שייכת לליסט. אז פונקציית where פשוט מכילה לולאה בתוך עצמה, רצה על כל האוסף הפנימי, לוקחת כל אחד מפריטי האוסף שאנחנו רואים שהוא סוג פוינט, ואת כל אחד מפריטי האוסף שולחת לפונקציה שהבאנו לה. אז הפונקציה שהבאנו לה פשוט מחזירה true אם אנחנו רוצים את הפריט הזה. אם ה-x יותר גדול מ-50 אנחנו מחזירים true. אם חזר true מהפונקציה, where שומרת בצד בתת רשימה את הפריט שעבורו חזר true. אם חזר false, where לא שומרת אותו בתת רשימה. לכן בסופו של דבר, where יכולה להחזיר לנו תת אוסף, שימו לב שזה i enumerable של point. בואו ניגש לכאן, נגדיר i enumerable של point, results 1, ונקבל את כל מה שמוחזר מ-where. וכעת אנחנו יכולים לרוץ באיזושהי לולאה ולהציג את כל האוסף הזה. בואו נרוץ ב-for each point p in results 1. בואו נציג את p ונראה האם מה שחזר אכן כל ה-x'ים יותר גדולים מ-50. נריץ את התוכנית ושימו לב שיש לנו כאן כל מיני תוצאות, שכל התוצאות האלה מכילות נקודה שה-x שלה גדול מ-50. אנחנו יכולים פשוט לעבור אחד אחד ולראות שזה אכן נכון. סבבה. אז יש לנו פה את הפונקציה הראשונה בעולם הלינק שנקראת where, שמחזירה לנו תת אוסף. עכשיו לפני שנמשיך הלאה לפונקציות האחרות, האם באמת היינו חייבים לבנות פה איזושהי פונקציה חיצונית ולתת אותה ל-where? הרי where אומרת לנו תביאו לי פונקציה. אנחנו יכולים לראות את זה כאן. delegate מסוג func שמקבל point ומחזיר boolean. אם where אומרת לנו תביאו לי פונקציה, אנחנו חייבים להביא לפונקציה. אוקיי, אבל האם יש שיטה אחרת? האם זה היה חכם ללכת ולבנות פונקציה חיצונית במקום אחר בתוכנית רק בשביל הפעילות הקטנה הזאת שאני רוצה אותה רק בנקודה הזאת? אז כמובן שיש לנו את שיטות אחרות לעשות את זה, לדוגמה Lambda Expression שלמדנו במסגרת הכלים של C-Sharp 3. לא באמת היינו צריכים לבנות פונקציה חיצונית, גם שימו לב מה השם שלה, שם מאוד מאוד ספציפי לפעילות מאוד ספציפית שאנחנו רוצים לבצע כרגע. אז בואו נמחק את הפונקציה ונבנה אותה כלמדה אקספרשן. למדה אקספרשן אומרת לנו תביאו לי את הפרמטרים, זה יהיה p, ולאחר מכן תנו לי את גוף הפונקציה, זה יהיה p נקודה x יותר גדול מ-50. בגלל שיש לנו פה p, כדאי שאת זה נעביר ל-item, כדי שלא יהיה התנגשות עם ה-p. ושימו לב שאנחנו יכולים למחוק את הפונקציה הזאת, אין לנו צורך בה, וכתבנו פה lambda expression ספציפית, שזאת פונקציה אמיתית לגמרי ומלאה שכתבנו. הנה הפרמטרים שלנו.